לא תגנוב, לא תנאב, שם כתוב, לא תענה ברעך את שקר. ההנחה הבסיסית כנראה, שיש לנו את הטבע לשקר. איש שקרן יכול לגרום עיוות נוראי לצד השני. שקר, במובן זה, הוא דבר קשה, נוראי ומפחיד. מי יספר איך קרה? אני ראיתי. מה אתה ראית? תספר לנו בדיוק מה ראית. אני ורן יצאנו מהכיתה. אז אני רוצה, אני אמרתי לו שאני לא רוצה שרן יצא, ואז היא התחילה איתי, ו... ואז דרכתי לבד השני, תורו בריא, ואז השלט, גם כאן יצא את זה, והיא נקראה. שוב, היא אמרה. היא שקרה. אני לא קראתי לה את זה, והיא לא קראה את זה. היא תמה פירה. צריכה להגיד את האמת, מה שהיא אמרה ומה שהיא נערפתה. בדרך כלל הם חברים מאוד טובים. יש שקרים אלוהי יעניש. יש לו כזה ספר כזה שאחד רעים ואחד טובים. אם משקרים אז הוא רושם אותם. זה כתוב איזה ספר שחור לילדים רעים. תחילתו הילד לא מבדיל בין מציאות ודמיון, הוא לא יודע להגיד שזה שקר, אבל ככל שהוא לומד להבין שהוא יכול להוות את המציאות לצרכים שלו, אז הוא גם לומד לשלוט על השקרים הקטנים האלה, ואז הוא מכניס אותם כרצונו. שקרן זה חלק מילד שובב. כאילו, אני גם שובב, גם אוהב לעשות רעש, גם אוהב לשקר. כולם אומרים לי את זה, ששקרים זה לא משחק ילדים. אז אני אומר לכולם, למה כולם שקרים? אבא שלי תמיד אומר לי, מכל שקר יש אמת קטן. ככה אני אומר לו, שקר, כמה שקרים, אחר כך הוא מגלה מזה את האמת. הכל, כל הזמן. בגלל זה דבר אני לא משקר לאבא. הספר זיכרונות, אני איתם כותב בו ששיחקתי כדורגל מצוין ואני בכלל הייתי בחוץ. גם לעובדת סוציאלית שלי אני שקר. אני צריך להגיד לה דברים שתעזור לי. אבל אני אומר לה בכלל שקרים. לא, היא אף פעם לא גילתה, היא אומרת. משקט, כאילו, זה עכשיו אני מאמת. כאילו, משקט, אז אני מפחד לפעמים. אני מפחד משקט. בשקט אי אפשר לשקר. רק שיש רעש. כולם אומרים שאני ילד חמוד. כולם. לזה אני לא מפסיק להיות שקרן. השעה הייתה 7:15 בבוקר. המקום הוא חניון בית החולים איכילוב. ניגש אליי בחור, שאל אותי האם הוא יכול להצטרף לנסיעה לירושלים, כי הוא צריך להיות בצהריים בהדסה. אספתי אותו, הבחור הגיע לאוטו מגולח, מצוחצח, ונסענו לירושלים. הוא התחיל לספר לי סיפור נורא מעניין, שהוא בן 44, הוא גרוש עם 3 ילדים, רופא מומחה נוירוכירורג וחייל בחיל אוויר. שאלתי אותו, איך אתה חוזר בדיוק? אז הוא אמר לי, אני יכול לחזור איתך? עלינו אליי הביתה, שאל אותי אם הוא יכול להיכנס לנוחיות. אמרתי לו, בבקשה. 5-6 דקות, הייתי, הבחור לא יוצא. הלכתי לראות אם לא קרתה איזו תאונת בית, ופתאום אני מוצאת את הבחור במיטה. מה שהכי הפריע לי, שהוא היה בצד שלי של המיטה, ששם זה בכלל מקום אסור לנגוע בו. אמרתי לו, הלאה, זה לא מקובל עליי. והבחור הלך הביתה. הייתי עמומה.
צלצלתי לחבר ילדות שלי, שהוא רופא על אמת בבית חולים איכילוב. ביקש ממך לבדוק האם רופא בשם נמרוד מידן בכלל עובד שם. לקראת הצהריים קיבלתי הודעה בפלאפון, אשר אמרה, אין דבר כזה, לא קיים רופא כזה, זה נראה לי משהו מסוכן, דחוף תתקשרי אליי. ואז אני קראתי שלבחור יש ניסיון רב מאוד מאחורי סורג ובריח, ורק אז שאני קראתי את זה קיבלתי פיק ברכיים. הכעיס אותי שהייתה לא אישה או שתיים שבעצם האמינו לו. בן אדם מאמין במה שהוא רוצה להאמין. הבחור חלף בחיי כרוח, היה ואיננו. ואנחנו בעצם בנינו אותו, נתנו את השם שלו, בנינו לו היסטוריה, כל מה שזה אומר לגבי דמות שלא קיימת בעצם. נולד בשישי באוגוסט 1963, לאמא דליה, בעל שיניים, ואבא דוד עובד משרד התקשורת. המטרה הייתה להגיע לאיזושהי אמינות, להגיע לדבר שהוא יראה אמין, שהוא יישמע אמיתי, שאנשים יחשבו שהוא באמת קיים. עירית סלע, כן. מה אתה יודע עליו? לא הרבה. נדמה לי שהוא נסע איתי פה. חשבנו על שני במאים, יריב גבר ושחר סגל. יריב סגל, כן. הדמות של יריב סגל בעצם מורכבת מחלקים של חמשת הבנים שהיו בקבוצה שעשינו אותו. וחלק שלי זה העיניים. זה בסיס מאוד חשוב לעניין, שזה בעצם דמות וירטואלית ולא אמיתית. איך לעשות אדם שלא קיים ולגרום לאנשים להאמין בו. היינו בקשר עם העיתונות, והיה לו תיבת דואר, והיה לו מזכירה אלקטרונית. וחייקנו פליירים, ועשינו גרפיטי, ועשינו סטיקרים. סיור, שלום. הגעתם לסטודיו של יריב סלע. פליז לי המסאג' או סלפקס. יריב סלע, תראה? He shagged Tracy Lost Rudder. No. אני חושב שזה בטבע של האדם, מצד אחד להיות ספקן, מצד שני להאמין לדברים. יריב סלע, כן, השם מוכר, ואני לא מצליחה לקלוט מה. יחסי ציבור או משהו? מישהי בכיתה שלנו הלכה לאיזה מגדת עתידות, והיא ראתה לה את התמונה הזו, היא שאלה אותה עליו. והיא אמרה שהיא עוד לא ראתה עוד כזה דבר, היא לא רואה שום דבר מאחורי האיש הזה. נראה לה שהוא בכלל לא קיים, זה היה איזשהו קטע מצמרר. כל העולם הוא שקרי. זה נורא פשוט. כל אחד מאיתנו קם בבוקר ומצחצח שיניים. לצחצח שיניים זה שקר. ברגע שאתה מתגלח, בעצם אתה חושף את הפנים, אתה למעשה משקר. נשים, שלא אדבר, ליפסטיק. מה זה ליפסטיק? מה זה ליפסטיק אדום? למה זה צריך למשוך? למה לא מראים לי את המצב הטבעי? פצצה על ההופעה. וואי, איזה פצצה. חבל הזמן. את מוכרת, הכל יפה. צריך מוכנות, הכל תגידי לי יפה. הכל בראש, חמוד. איזה מצריף. תעשי על הגוף הזה ותנסי את זה. לא, אם זה לא יפה, זה לא יפה. תיכנסי, תחליפי, תראי יותר את הבגדים אחרים. כמו זה לא אופנתי. ותתפרת כמו שצריך עם זה, תודה. יור לא נמצא, הוא יצא לפני חצי שעה, צריך לחזור עוד שעתיים. רצים המון שקרים בעבודה. הוא יחזור לפנות ערב, אני מאמינה. בוסים שמעוניינים ששקרי בשבילהם לאישה. לא נראה לי שהוא יכול לקבל היום אף אחד. בוסים לא נמצאים בעבודה והם בעצם בחדר. קרים? כן, ליאור. בבקשה. כל אחד יש לו את השקר הקטן שלו, במשך היום אפילו. לאו דווקא במשרד. Hi, I'm Richard Bay. Welcome to Truster. What is Truster? It's a computer program that analyzes your voice instantly. It can tell whether or not you're telling the truth. And when it's used properly, it's 98% accurate. תוך השיחה הזאת התגלו המון שקרים. אנחנו יכולים לעבור פה שקר. הגרף המרכזי הוא בעצם ה-Li-Stress, ואנחנו רואים שיש פה בהחלט תגובות לא נורמליות. אני יכול להגיד לך בוודאות שהוא שיקר. I did not have sexual relations. I did not have sexual relations with that woman. האם שמך ארז? כן. האם אתה מתכוון לשקר לי בבדיקה? הסיפור התחיל שהזמנתי כמה חברים לברביקיו של יום העצמאות. מאחר והקירות פה בגג לא הכי נקיים ומסודרים, ואני ידוע בעצמנתי,
אז לסייד לא היה אופציה, לחסות אופציה יותר טובה. נראה לי פתרון מצוין, דגל שיחסה לי את כל הבלגנים של הקירות. מה יותר טוב מאשר דגל של סין? יש לי גם איזושהי זיקה מסוימת למאור. אוהב אותו. האם אתה חושב את עצמך לאדם ישר, נאמן, דובר אמת, בכל עת? קשרתי לשגרירות הסינית, חשבתי שהסיפור קל מאוד. ענתה לי פקידה מאוד נחמדה שלא מילה מילה, לא דיברה מילה בעברית או באנגלית. ממנה עברתי לעוד איזה מזכירה ובסוף הגעתי לנספח התרבותי. הטענה הראשונה, וחשבתי שזה הספיק, זה שאני עושה סרט סטודנטים על מר, ואני צריך את הדגל לצורך הצילומים. אבל כמובן, כמו בכל שקר טוב, העלילה קצת מסתבכת. האם אתה שיקרת ורימית את נציגי שגרירות סין כשאמרת להם שאתה עושה בפועל סרט על מאו? למה על סין ולמה מאו ומי אני ומה אני ולמה אני ורוצים תסריט? איך תביא לו תסריט על משהו שאין? אספתי עוד שקר ואמרתי שיש לי תאריך דדליין שאני צריך להגיש את הסרט והצילומים הם מאוד מאוד דחופים ואני צריך את הדגלים היום או הכי מאוחר מחר. האם בעבר וללא כל קשר עם הבדיקה הזו שיקרת ורימית אי פעם אנשים ממוסדות? חוץ ממאו דיברתי עם כולם. ישבתי עם הנספח והשגריר הסיני, תה משובח מאוד, כיבוד עוד יותר משובח. כשראיתי שהעלילה טיפה מסתבכת, הכנסתי עוד דמות לסיפור, וזה אשתי. ואמרתי להם שאשתי הולכת לעשות סרט חלום חייה, זה לעשות סרט על שושלת המנדרינים. האם אשתך אמרה לך אי פעם שחלום חייה הוא לעשות סרט על שושלת מנדרינים? ריצה מאוד את דעתם של הסינים, היו מאוד אהבו את הרעיון הזה, אנשים באמת מאוד נחמדים, מערכים למופת. ולא תודה, נתנו לי שלושה דגלים. האם כל הסיפור שסיפרת על אודות המסיבה של יוצאים וקבלת הדגלים מהם הוא מצוץ מהאצבע? אחלה גג יש לי, זה מה שאני מבסוט. אבל לא צריך לסייד אותו. זה קשה לפעמים למצוא היכן האמת. וגם האמת שנאמרת שלי היא אמת סובייקטיבית. עובדה היא, כאשר שושבים שלושה שופטים בדין, שלושה שופטים רואים את אותם דברים, והם חושבים שונה. מה נכון אמר על זה? אדם שמשקר, הוא מצייר תמונה כאשר יודע שהתמונה היא שקרית. ייתכן שאדם יצייר תמונה שהיא שקרית, אבל אין לו שום כוונה לשקר, כי סובייקטיבית כך הוא קולט את, וכך הוא חש את הדברים. בזמנו אני חייתי מאוד את העולם של חלומות ועולם של גיבורים שונים שהמצאתי ועזרו לי מאוד להתמודד עם החיים וכל התמזג אני חושב מציאות ודמיון הכל התמזג אחד בשני והוא חולם חלומות כקצה המכחול ויצבע אותו רך ונמשוך בכחול את דמדומי הסתיו צבע על צבע דמעה שחצב את מי שאני הכי זוכר אני חושב זה היה הגיבור שאני הייתי ואני קראתי לגיבור הזה קראתי לגיבור הזה בנם של פרחים. זה היה בשבילי מטאפורה של הגיבור הזה, ההתמודדות עם החיים, משהו שהוא אוהב, אבל לא מסוגל להתמודד איתו. כלומר, הוא מאוד מאוד אהב פרחים, אבל כל פעם שהוא ריח פרח, הוא פשוט התעטש. דרכו, דרך הגיבור הזה, אני המצאתי את כל הגיבורים האחרים. בעצם הגיבור הזה, הוא זה שהמציא בשבילי את כל הגיבורים, זה לא הייתי אני. כאילו בחר לא לדעת, כאילו החליט לא להיות. הוא חולם חלומות בעיניים פקוחות, כאילו רצה לא לראות. איך אנחנו בעצם מספרים סיפור? אנחנו גוזרים. איזשהו עולם חדש, שהוא בעצם פייק הרבה פעמים, מתוך המציאות הקיימת, כן? ואת החללים הריקים במציאות הזאת אנחנו ממלאים בעזרת הסיפור. למה אותיות אמת רחוקות זו מזו? א', מהם ת'. למה? כי האמת רחוקה יותר מן האדם. ושקר זה גם שקר. איך היה צריך להיות הסדר? קו, רש, שין. וזה? שין, ק,
קוף, ו, שקר. ואמת, אמת. א', הדחמם, והדחתם. בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, והארץ הייתה תוהו ובוהו, תוהו ובוהו, וחושך על פני תהום. זה אותו מקום של דיסאינטגרציה, זה אותו מקום של פירוק מוחלט, שאין אדמה ואין שמיים ואין ים ואין יבשה, אין מיכל, אין דפנות למיכל, אין משהו שעוטף. זה מקום של חוסר שליטה, זה מקום של אובדן, זה מקום של ריק, זה מקום שאין לו התחלה ואין סוף, אין זמן. מוות זה אותו כאוס בחוויה שלנו, זה אותו ריק בחוויה שלנו, זה הסוף שלנו, הקטיעה, המקום שההשתייכות שלנו נקטעת, שההמשך שלנו נקטע. זה מקום שאנחנו לא מסוגלים לחוות אותו, אנחנו לא מסוגלים לחוות את מותנו העתידי, אם אנחנו מתים עוד מעט, עוד רגע מאיזה שבר סורי אפריקני חדש, או מאיזה רעידת אדמה, או מאיזה פצצה איראנית, או מתאונה, אז מה הערך לאתיקה, למוסר, לחינוך, לכן ולא? אין, אי אפשר. אנחנו מוכרחים לברוא לעצמנו את ההמשך. בכל הדתות, המונותאיסטיות, הפגניות, אצל הפרעונים, בנצרות, באסלאם, אצלנו בכל מקום. זאת עסקת חבילה. לברוא אלוהים זה לברוא את העולם הבא. ולשקר אין בכלל, יש לו רגל אחת, הרגל אחת של הכוס. וגם כל עוד בשקר היא בעלת רגל אחת, השין שפיצי, והקוף שפיצי, והרש שפיצי. אין לו רגליים רגל אחת, אבל האמת, שתי רגליים. א', שתי רגליים, מ', שתי רגליים, ת', שתי רגליים. אז כמה זמן אתה יכול לעמוד על רגל אחת? שקר כמקום של הישרדות, כמקום שמציל חיים, כמקום שבאמת יכול לברוא איזושהי מציאות נסבלת בתוך מקום בלתי אפשרי. מאור חלה בסרטן בגיל שנה וחצי. הוא עבר טיפולים, אחרי חצי שנה חשבנו שהכל נעלם. הוא היה בריא במרכאות למשך חצי שנה, ואז המחלה פרצה שוב. ואז אתה נכנס לתהום, לחושך, ואתה לא יודע מה לעשות עם עצמך. ויום אחד, באותה תקופה שהמחלה חזרה, דוקטור נירה כפיר סיפרה על ילד בארצות הברית שהיה לו סרטן, ואבא שלו החליט לעבור איתו בשיטת ההדמיה. הוא אמר לו, תתאר לעצמך שאתה יושב בסירת טילים, וכל הזמן יורים עליך טילים למקום הנגוע, והם פשוט מפוצצים והורגים את התאים הסרטניים. והתברר שהסרטן נעלם והרופאים היו... נשארו עם פה פתוח. באותו יום אני החלטתי, זה ככה אני עובדת עם מאור. ואז פיתחנו את השיטה, זאת אומרת, פשוט החלפנו דמויות לפי הרצון שלו. כל החיים היו מאוד קלים, היו אחרים לגמרי מהרגע שהתחלנו את כל המשחק הזה, כי מאור היה אחר. ילד הקראטה, שהייתה תקופה לא קצרה, סופרמן, שהוא מאוד מאוד אהב את התחפושת הזאת, ובשבועיים האחרונים המלאך. ראיתי שבועיים לפני הסוף שהמצב מתחיל להידרדר, אמרתי, אורית, מה את עושה עכשיו? הסברתי לו בשפה שתמיד דיברנו על הדמיות, שבוא נתחפש עכשיו למלאך, כי מלאך יכול לעוף בשמיים. היה כאן איזה תעתוע של המציאות המרה. בעולם, הוא היה אולי, פיתחנו דמיון, אבל הוא היה העולם המציאותי. הוא היה נראה רגיל לגמרי. הוא פשוט היה עם כנפיים של מלאך. ואז הוא היה ככה רץ עם ידיים ככה כמו מלאך. הגידול, חשבנו שהוא נעלם, ואני, היה לי ברור שזה בזכות כל הדרך שעבדנו, בדיוק כמו הילד הזה באמריקה. עכשיו, זה היה יום שבת, ה-9 ליוני 1990, באותו יום מאור שכב כל היום במיטה, ואז התחלתי לדבר אליו. אמרתי לו, מאורי, עכשיו אתה מלאך, הנשמה שלך נפרדת ממך, אתה גיבור, אתה חזק, אתה, הנשמה שלך תמשיך לחיות, אתה תעלה לשמיים, שהרי היית מלאך. ומחר היום הולד שלך, וכל מה שאני יכולה להבטיח לך, שהקבר שלך יחוסה במיליון פרחים. אני זוכרת שהוא נשם 5 נשימות. וזהו. וגם אם יגיעו אליו הקולות, הוא עדיין ימשיך לחלום חלומות. איך עבד לנו כך, בקצה המכחול, בצבע את חייו
ברכות של כחול.